שלום לכולם, היום נלמד איך לכתוב נוסחה פשוטה באקסל. אנו משתמשים באקסל 2007, אך הדרך היא זהה גם בגרסאות הקודמות. אציג לכם 3 דרכים שונות שהתוצאה תהיה זהה. כל אחד ואחד מוזמן לבחור את הדרך הנוחה לו, ובהצלחה לכולם. ונתחיל קודם כל להסביר את הטבלה. יש לנו פה מחיר, כמות, ורוצים לחשב מה הסכום. החישוב הוא כמובן בכפל פשוט. ראשית כל נציג את הדרך הראשונה באמצעות העכבר. אני עומד בתא התוצאה, לוחץ על המקש שווה, שזה אומר שעברנו למצב של כתיבת נוסחה. כעת עם העכבר אני מקיש על התא הראשון לחישוב, ומיד שותה לי את שמו כמו שאתם רואים. אני מוסיף את הפעולה המתמטית, במקרה שלנו היא כפל, על ידי הקשת כוכבית לכפל, מינוס לחיסור, פלוס לחיבור, ואת האלכסון לחילוק, שנחזור לכפל, וקליק עם העכבר על התא הבא לחישוב. והנה הנוסחה שלנו, ומיד כשנלחץ על האנטר נקבל את התוצאה. כדי לבדוק את אמיתות הנוסחה, יש לעמוד על התא עם התוצאה, ולבדוק בשורת הנוסחות שהנוסחה עונה על הדרישות שלנו. נציג זאת שוב בדרך שונה. אני עומד על תא התוצאה, מקיש על המקש שווה, וכעת מקליד את הנוסחה. במקרה שלנו יש צורך כמובן לעבור לאנגלית. אני מקיש את שמות התאים לחישוב, A3 כפול על ידי הכוכבית, B3, ולסיום Enter. שימו לב, התוצאה המדויקת, הנוסחה התקבלה כפי שרצינו. דרך שלישית היא באמצעות החצים במקלדת. קשה קצת להדגים את זה כי אתם רואים רק את המסך, אבל תראו שהתוצאה יוצאת אותו דבר. אני לוחץ על המקש שווה. עם החצים אני זז לתא ראשון לחישוב. אתם רואים, הוא בחר לי את התא A4 וגם שתה לי אותו בנוסחה שלי. מוסיף את הפעולה המתמטית לחישוב. אחריה שוב עם החצים זז ימינה לתא הבא לחישוב, ולסיום Enter. 3 הדרכים מובילות לאותה תוצאה, כל אחד שיעבוד בדרך הנוחה לו. תודה ויום טוב.